הצד השני גלי. יפתח זיו וברנדו, לא מספיק דומיננטי, האיש הגדול. בני, גלי, יפתאי שלו, משאיר יפתח זיו, והדעיה למסירה, וזה שלוש שניות של ברנדו בתוך הצבע. גם לפרגון יש עודף. זה לא פרגון, זה חוסר ביטחון. גם. גלי מוותר על זריקה כי אין לו ביטחון, ויפתח זיו מוותר על הזריקה כי הוא חושש לזרוק.